את השואה פירקתי באמצעות הכתיבה. הכתיבה הייתה בשבילי הקיום. השירים הכי מהירים ובהירים שכתבתי היו באמצע החורבן. חייו של אברהם סוצקבר התנהלו כמו קרב הישרדות. לא רק על חייו נלחם סוצקבר, אלא גם על שימור עולם שהושמד ושפה המאיימת לגבוה. סיפור חייו הוא סיפור של תלאות רבות וכמעט כיליון, אבל גם של התעלות על קשיים, יצירה וניצחון. את הזוועות, התלאות והכאב שחווה וראה, איבד סוצקבר לשירה, אשר זכתה להכרה כאחת מפסגות השירה היהודית. אברהם סוצקבר נולד בשנת 1913 בעיירה סמורגון, לא רחוק מווילנה. בזמן מלחמת העולם הראשונה גורשה משפחתו יחד עם יתר יהודי העיירה והגיע לסיביר. שם עברו עליו שנות ילדותו הראשונות, ושם גם איבד את אביו. 3 שנים לאחר תום המלחמה חזרו סוצקבר בן ה8 ומשפחתו לאזור מוצאם, והמשפחה התיישבה בווילנה. את נעוריו בילה סוצקבר בספרייה. הוא נדבק בחיידק השירה היידית וכתב את שירו הראשון כבר בגיל 13. מאוחר יותר חבר לקבוצת האמנים יונג וילנה, וילנה הצעירה, אשר שאפה לחדש את פני השירה היידית ולקרב אותה לנעשה בעולם. אלא שאז הגיעה המלחמה, והתנופה היצירתית איימה להיעלם במערבולת האימה והאש. אתן תגדנה, נעליים, הכל הן ראיתם אתן, אייהן הרגליים, על ארץ סעדו איתכן. ב-24 ביוני 1941 נפלה וילנה בידי הצבא הגרמני, וסוצקבר בן ה-28 מצא את עצמו מסתתר בבית אמו במשך 6 שבועות, במרווח המתאים לזחילה בלבד. הוא קדח חור בגג הפח, ובאור המועט שחדר המשיך לכתוב בקדחתנות את שיריו. Sie pflegt sie bloß auf Schabes, a Räuf ziehen auf sich. Und klappen die Abzassen, wohin? לבסוף נלכד סוצקבר, ולאחר מסכת תלאות שכמעט עלתה לו בחייו, מצא עצמו יחד עם אמו ואשתו פרידה בגטו וילנה. במהלך שנות שהותו בגטו איבד סוצקבר את בנו התינוק, אשר הוצא להורג עם היוולדו, ואת אמו, אשר נשלחה אל גיא המוות בפונר. הספרות והאומנות תפסו כעת משקל מרכזי בחייו של סוצקבר, והעניקו לו את הכוח להיאבק ולשרוד. בצילו של המוות המשיך סוצקבר לכתוב, מאבד לשירה את זוועות הקיום בגטו. תחת זיו כוכבי שמיים, שים עליי את כף ידך. כל מילה שלי דמעי, נקבלנה אל חיקך. כוכביך זיו יטילו, אל מרתף אישון עיניי. אך כבאור אין בי אפילו להשיב בו על השי. בתקופה זו כתב סוצקבר את שירו "Unter deine weiße Stern", תחת זיו כוכבי שמיים, אשר הפך עם הזמן לאחד השירים המזוהים ביותר עם יום השואה בישראל. הרקע האינטלקטואלי והשם שיצא לו בקהילה התרבותית של הגטו עירב את סוצקבר בעל כורחו במסע הביזה וההרס הנאצי. הוא נשלח, יחד עם קומץ אינטלקטואלים יהודים אחרים, לאתר עבור הגרמנים את אוצרות התרבות של אחת הקהילות היהודיות הוותיקות של אירופה. המסר שקיבלו סוצקבר וחבריו היה ברור. מה שימצא ראוי בעיני הנאצים יישלח לגרמניה, למוסד לחקר השאלה היהודית. היתר, תוצרתם של אלפי אנשים ומאות שנות מורשת, יושמד. סוצקבר שב עתה אל הספריות אותם פקד בימי נעוריו, אך במקום בביזה, עסקו הוא וחבריו בשימור והצלה. במקומות מסתור, במרתפים ובעליות גג, הוסתרו חלקים משמעותיים מאוצרות התרבות של וילנה,
מתוך אמונה שלא ירחק היום ויראו אור בשנית. בקיץ 1943, כשהניסיונות להביא להתקוממות כנגד הנאצים כושלים וקיצו של הגטו קרב, מצליחים סוצקבר ופרידה רעייתו להימלט. הם מצטרפים לפרטיזנים שביערות נארוץ' שבבלרוס. תוך כדי התלאות סוצקבר לא חדל ממלאכת השירה, כשהוא משתמש לעתים בנוצת תרנגולת ומיץ דובדבנים בהיעדר דיו ועט. שיריו של סוצקבר, המתעדים את הנעשה בגטו וילנה ובפונר, הוברחו למוסקבה. שם זכו לתהודה רבה. הרושם היה כה חזק עד שמטוס מיוחד נשלח אל יערות בלרוס לחלץ משם את המשורר הפרטיזן אברהם סוצקבר. אלא שהדרך לישועה הייתה זרועה בשדות מוקשים, אותם נאלצו סוצקבר ופרידה לפלס ללא מיגון ואמצעי עזר. באזור בו נחת מטוס החילוץ המטירו מכונות ירייה גרמניות אש תופת, וקליע של אחת מהן פילח את כובעו של סוצקבר בעודו מטפס אל המטוס, מותיר אותו בדרך נס ללא פגע. סוצקבר נלקח אל הבירה הסובייטית. שם פרס עליו את חסותו הוועד היהודי האנטי-פשיסטי. ב-1946, עם תום המלחמה, נקרא סוצקבר להעיד במשפטי נירנברג על שהתרחש בגטו וילנה. Avram Sutzkever, a Jewish poet born in Lithuania, wished to give his testimony in Yiddish, but was obliged to speak Russian. Afterwards, he wrote freely of his experience in Nuremberg. For the 2 nights before my court appearance, I did not sleep a wink. I could see my mother, naked, fleeing across the snow-covered field. The hot blood that ran from her bullet-riddled body began to run down the walls of my room and encircle me. I must say that the mass extermination of the Jewish people in Vilnius began at the moment when District Commissioner Hans Hinks arrived, as well as the expert on Jewish matters, Mur. When the Germans captured my city, Vilnius, about 80,000 Jews lived there. The manhunters of the Sonderkommando would break into Jewish houses at any time, day or night, drag away the men, and herd them into certain buildings near the town of Panare, about 8 kilometers from Vilnius. From there, hardly one returned. לאחר מתן העדות, עזבו בני הזוג סוצקבר את ברית המועצות. בפריז, בסיומו של מסע נדודים, פגש סוצקבר את גולדה מאיר, ובעזרתה עלו הוא ומשפחתו לארץ ישראל. סוצקבר התיישב בתל אביב. שם יזם והפך לאורחו של הרבעון הספרותי ביידיש, די גולדנה קייט, שלשלת הזהב, שפעל לחיזוק הקשר בין מדינות ישראל לתפוצות הגולה. אך מאבקיו של סוצקבר לא תמו בנקודה זו. החברה הציונית החדשה שקמה בארץ ישראל הפנתה עורף לעולם הישן ולסמליו, ובכללם היידיש, אשר נחשבה גלותית. למרות ההתנגדות העזה, סירב סוצקבר להניח ליידיש ולעולם אותו ייצגה לגבוה. בריאיון לעיתון הארץ אמר, משוררים עבריים לא רצו לגעת בשפה הזאת, אפילו הטובים שבהם. אני לא פחדתי מאף אחד. מהגויים לא פחדתי. שאפחד מהיהודים? מי יישאר? מה יישאר? כי תישאר עוד הברה, אשר תדשי את בריאתה מבראשית ברא, ושושנת כינור, אשר לכבוד עצמה תנעים. אולי אותה יבינו 7 בעשבים. לצד עריכת הרבעון בה עסק מעל 40 שנה, המשיך סוצקבר לכתוב ולפרסם ביידיש. ועל אף שהיידיש מעולם לא תפסה את המקום הראוי לה בתרבות הישראלית, זכה סוצקבר להערכה והצלחה אומנותית גדולה. עשרות קבצי השירה שפרסם תורגמו לעברית ולשפות רבות ברחבי העולם. בכתיבתו בולטת האמונה בכוחו של האדם להתחדש, ובמרכזיותו של הזיכרון, אשר מנציח את העולם שהיה. פרס ישראל מוענק למר אברהם סוצקבר. בשנת 1985 קיבל סוצקבר את פרס ישראל הראשון לספרות יידיש. משורר נפלא ונפלא בשירת יידיש שבדור ושבדורות, אשר למראשית הופעתו
בלטה שירתו בכוח עושרה, ייחודה ומיוחדותה, ועדה לכך מערכת ספריו, רובם ספרי שירה, ומניינם לעת עתה קרוב ל30 כן ירבו. ב-20 לינואר 2010, כשהוא בן 97, הלך סוצקבר לעולמו. מותו צוין בישראל וברחבי העולם.